אבל נפתח בראש שנה, רבותיי. ראש שנה, אומר רבי נחמן מברסלב, למה אומרים ראש השנה? אני רוצה להגיד תחילת השנה. מה זה ראש השנה? אומר רבנו דבר נורא. כמו שבראש של האדם, כל העצבים, כל הגוף מתומצת בקטן. באמת זה כל הגוף. אם חס וחלילה איזה משהו קטן נפגע לאדם במוח, מה קורה? חצי גוף משותק, או גוף שלם. אבל למה? זה כזה קטן. אבל הקטן הזה מכיל את הכל. הכל טמון בראש של האדם. ככה צריך להבין, רבותיי, שכל השנה, כל הדינים של השנה, כל הגבורות של השנה, בעברית פשוטה, מה זה גבורות? כל המציאות של כל השנה כולה, כי כל המציאות הגשמית שלנו זה גבורות. כי הגבורות הן מצמצמות, והשפע הגשמי שלנו חייב להיות מצומצם. כי אם יהיה חסדים, העולם מתבטל, אין להם סוף. כל דבר גשמי חייב להיות מצומצם, חייב להיות במסגרת, במתקלה, בצמצום, שנוכל לסבול אותו, נוכל לקבל אותו. אחרת העולם מתבטל, באור של האין סוף. הגבורות מצמצמות את השפע, לכן הם מנצפח. למה מנצפח? למה הגבורות הם מנצפח? כי כל השפע של העולם זה אותיות התורה הקדושה. ואותיות, אתה יכול להרכיב מילה מ-22,000 אותיות. אין סוף לזה. מה בעצם עוצר את המילה, חותך אותה, מפסיק אותה? זה אותיות מנצפח. נמצא שהן מצמצמות למעשה את השפע. והשפע חייב לבוא בצמצום. כי אם השפע לא בא בצמצום, אז אין אפשרות לקבל אותו, זה ביטול, זה שבירה. מה אם זה דבר טוב? דבר מצוין. אבל אם חי שלום יש צונאמי, מה קורה? העולם לא עומד. השפע חייב לבוא בצמצום. לכן כל הגבורות, כל החיים, כל הפרטים של החיים שלנו, הכל ברגע אחד נגזר בראש השנה. אתה מגדיר את כל השפע שלך. לכן, הכוונות הקדושות האלה, ומלבד הכוונות, גם ההנהגות של האדם, צריך לדעת, כעס בראש השנה, בן איש חי כותב, אין דבר יותר חמור בעולם מכעס ועצבות בראש השנה. כי הכעס והעצבות הם מעוררים את הגבורות, זה דינים. ואומר רבנו הארי, כוונתנו להמתיק את הדינים. לכן, מה שלא יהיה, אדם צריך להיזהר, יעשה כל תצדקה שבעולם, מתכונן לכל מצב שבעולם, שלא יעלה איזה שמץ של כעס, או הקפדה בבית שלו. אדם כבר יכין את עצמו מראש. הרב שלי תמיד אמר לי שהוא בראש שנה נכנס לבית, הוא קודם לפני הדלת, הוא עוצר שנייה, ומדמיין שהילד סחב את המפה, וכל הדבש, עם התמרים, עם הרימונים, עם היין, הכל נפל, וכל הכוסות נשברו, והשולחן התפרק, ונהיה שם שמחה וששון. הוא נכנס לבית, בסוף מה קרה? כוס אחד נשברה, השתבח שמו, יצאנו בזול. האדם יכין את עצמו. כעס זה הדבר הכי נורא בראש שנה. למה? כי זה מעורר דינים. וכוונתנו, אומר רבנו הארי, להמתיק את הדינים.